סוחב את האהבה הזאת לעיתונות מגיל צעיר מאוד. יעידו על כך המחסנים מלאי ארגזי העיתונים אצל אמא שלי במשב. ההבנה שבעיתונות החוקרת יש הרבה יותר יכולת לשנות, להשפיע, לחשוף דברים, לתקן דברים, אני חושב שהיא בסוף כיוונה אותי אל המקום הזה. אני קם כל בוקר עם תפילה שמישהו מלמעלה ייתן לי את התבונה ואת השכל לעשות את הבחירה הנכונה. תמיד האנשים האלה שאנחנו כותבים עליהם ועוסקים בהם, ואולי עוד יותר מזה, אנשים שבסביבתם נמצאים בראש מעיינינו, אני תמיד אומר שאם יהיה יום אחד שבו העבודה הזאת ישבר לי משהו ממנה, אז הנקודה הזאת שמציקה כל הזמן, שעם כל החשיבות של העבודה והשליחות שאני רואה בה, בסוף אין אפשרות לעשות אותה אחרת מאשר בסוף לפגוע באנשים. רגל להגנה על חושפי שחיתויות, אנחנו מלווים קבוצה של חושפי שחיתויות כבר כמה שנים. זו קבוצה שהולכת וגדלה, של אנשים שחשבו שהם עושים טוב לחברה וקמו ועשו מעשה חשוב וחשפו דברים במקום העבודה שלהם. אני חושב שבסופו של דבר האזרח נפגע הרבה יותר קשה מבעיות ברשות שלו מאשר בשחיתות כזאת או אחרת של שר האוצר למעלה או בהתנהלות לא תקינה או מינוי לא תקין של ראש הממשלה, שאלה דברים חשובים שצריך לעסוק בהם, אבל בסוף אני חושב שהנושא של השלטון המקומי ושל מה שקרוב יותר לאזרח הוא לא פחות חשוב. לפני 10 שנים אני טיפלתי בסדרת תחקירים בנושא עמותות של ברק, סדרת תחקירים שפרסמתי במערי בנושא של שחיתויות ברשות המיסים היו אולי הקדימו את אותה חקירה שהביאה אותנו לאן שאנחנו נמצאים בה היום. אני בן לניצולי שואה, אבא שלי זיכרונו לברכה, הניצול שואה. אמא שלי תיבדל לחיים ארוכים, לפני כמה חודשים לקחה אותנו, אותי ואת האחים שלי, למסע שורשים. אני תמיד אומר לילדים שלי שאם הם רוצים להבין משהו על עצמם בקטן או על נצח ישראל בגדול, הם צריכים להסתכל על סבתא, כי בסוף הכל התחיל ממנה.